חברים יקרים, מתפקדי מחוז דן, שמי טלי ארגמן ואני המשנה לראש עיריית גבעתיים. אני מתמודדת לכנסת ה-20 במשבצת מחוז דן ומספרי הוא 301. אני בת למשפחה לוחמת, משפחת אצ"ל, וככזאת נשארתי נאמנה כל השנים לליכוד, במיוחד בעיר גבעתיים. בגבעתיים, העיר האדומה, נלחמתי כדי להשאיר את הליכוד על המפה. גם כשהוצע לי ממפלגה אחרת להתמודד על ראשות העיר, לא התפתיתי לנטוש את הליכוד ונשארתי בליכוד, למרות שהיו לי סיכויים גדולים להיבחר כראש עיר. אני בעלת תואר שני מאוניברסיטת בר אילן ומכהנת כ-16 שנים כחברת מועצת עיריית גבעתיים. 14 שנים מהן אני עובדת ללא שכר. 2 מהן החזקתי את תיק החינוך, והיום כמשנה לראש העירייה אני מכהנת כיושב ראש הוועדה לקידום הילד וכיושב ראש הוועדה להנחות בארנונה. אני משוכנעת שהתקופה הטובה ביותר בחינוך היא בתקופת הגיל הרך. אדאג בכנסת לחינוך לערכים ולמורשת, כדי שילדינו יגדלו להיות אזרחים הגונים, ישרים ושומרי דרך ארץ. הנושא השני שאעסוק בו הוא שיפור השלטון המקומי. כולם מדברים על השחיתות הגדולה ברשויות המקומיות, וחייבים לעשות הכל כדי למנוע זאת. אני ידועה בגבעתיים ביושרה שלי, באמינות ובעשייה הרבה. אני מבקשת את תמיכתכם בי, מספר 301, למען ליכוד חזק ואמין, למען שמירת טוהר המידות וחינוך ילדי ישראל. תודה רבה לכם.